יש פה מישהו? יש פה מישהו בבית? ריק? בית ריק? יש פה? חבר'ה? וואי. יש פה מישהו בבית פה? ככה, כל האנשים נמצאים בתוך ממה? הסיסטם בסדר, הם טוענים, מעבר לדלת, לא פותחים אותם בסדר, כל הבית פה למעלה עולה בלהבות. בית פרטי, 2 קומות. יאללה, שיצאו מהבית, שיצאו מהבית. בואו. הלך הבית. תהיו בריאים, יש לכם נס. תהיו בריאים. בואו תצאו. אתם צריכים טיפול, אתם צריכים מהר. וואי. אני אביא לך, שנייה. בכל מצב, בכל רגע, תמיד יישמע להנחיות פיקוד העורף, הן מצילות חיים, וראינו שגם במקרה הזה משפחה שלמה נכנסה לממ"ד, מרחב מוגן תקני וניצלה ברוך השם, אז להמשיך להישמע להנחיות. שרה סילמן. טוב, אז בתור תושבת רחובות, כשרחובות היום סופגת כבר פגיעה לא ראשונה, אז בהחלט צריך לומר שהעורף פה חזק וחסון, וגם צריך לומר שהוא נשמע להנחיות, וזה מה שהציל חיים, וזה חשוב, וזה קריטי, וזה משמעותי. יזכו אל השם בצר להם, זה המשפט. אני מתפלל שתהיה גאולה שלמה, ובאמת תודה רבה והצלחה רבה לכוחות הביטחון שעושים לילות וימים כדי להגן על כל אזרחי מדינת ישראל, ולנו ניתן לשמוע להנחיות ולהציל חיים על ידי זה. אמן. נמצאים כאן בזירה המרכזית שלנו היום, נפילה ישירה על בית. אני יכול להגיד גם כאן בזירה הזאת שיושבי הבית שהו בממ"ד ויצאו מהזירה הזאת ללא פגע. ומכאן אני קורא לכל התושבים להישאר בממ"דים עם הישמע אזעקה, להישמע להנחיות פיקוד העורף ומצילות חיים.